50 משפחות מן העולם התנסו במשך שנה שלמה בתוכנת הוויסטה של מייקרוסופט, שזה הווינדוס החדש. 50 משפחות מהעולם, רק 12 משפחות שלא מארצות הברית, ואחת מה-12 שלא מארצות הברית נמצאת ממש כאן לידינו. שלום לרותי נעמני ולילדים תום, אור וגל, בוקר טוב. בוקר טוב. איך הגיעו דווקא אליכם? במקרה. זאת אומרת, היה יום מאוד מיוחד, שהוא יום חשוב, יום אינטרנט בטוח. כן, אבל את לא אשת מחשבים או משהו לא, כזה. ממש לא. אני קשורה למדעים, אבל לא לתחום המחשבים. וביום האינטרנט, נציגה ממייקרוסופט שהייתה אמורה להעביר פעילות שם, הציעה לי. כשהציעה לי, הצעתי לכמה משפחות במקביל. והגשנו את המועמדות. ומתוך כל המשפחות שהגישו מועמדות, אני לא יודעת כמה היו, אבל הבנתי שהיו הרבה מאוד משפחות, נבחרו שתי משפחות מישראל. ומה הייתם צריכים לעשות במשך שנה שלמה? למצוא את כל הבאגים שיש בתוכנה? לחקות, להסתכל, לעבוד על המחשב. לעבוד, לראות מה לא טוב, כאילו לשלוח הודעה, לתקן, כאילו לעשות מה שאנחנו יכולים. והיו הרבה באגים? זה שנה שלמה. לא הייתי אומרת הרבה. אנחנו מצאנו בהתחלה, כאילו, אחד שתוקן. המחשב היה טיפה איתי, אבל שלחנו הודעה, שלחנו מסר ותקנו. ובאמת, כאילו, הקשיבו למה שאמרנו, תקנו, כאילו, ועכשיו, כאילו, התוכנה כמו שהיא, לפי דעתי, אין בה שום דבר. כן, צריך עוד, אולי עוד כמה שנים כדי למצוא את הבאגים הבאים. אבל גל, את אומרת שיש משהו שאת מצאת, שתמיד תדעי, הנה את זה אני גיליתי, פה הייתה פשלה? כן, אנחנו מצאנו באג ותקנו אותו. הם גם ממש, כל הזמן הם הקשיבו לנו. וכל פעם הם היו באים להתקין לנו את התוכנה היותר מחודשת. וכל פעם ראינו שיש את מה שכאילו, מה שהתלוננו עליו, הבאגים, כל הזמן תוקנו במה שהם הביאו לנו. וזה מראה שהם באמת הקשיבו למה שאמרנו להם. תום, איך הרגשת עם זה? אני הרגשתי די טוב, כי היה אפשר, כל הזמן, היה אפשר לעבוד עם המחשב יותר טוב, והיה יותר קל לעבוד עם המחשב. למשל, ה-XP, בדרך כלל, היו בו פחות דברים מאשר בווינדוס ויסטה. כי ב-XP זה מחשב שהרגשתי שהווינדוס ויסטה הוא יותר טוב. כן, אבל צריך גם מחשבים יותר חזקים, זאת הבעיה כל הזמן, שאנחנו כן. לא מבינים למה צריך לשדרג לנו את התוכנות שאנחנו מסתדרים בסדר גמור עם האינטרנט ועם הוורד רובנו. לפחות, קיבלתם על זה כסף? לא, ממש לא. עבדת בשביל ביל גייטס ולא קיבלת על זה כסף? לא עבדת בשביל האיש הכי עשיר בעולם? אני עבדתי למטרה אחרת, לילדים שלי, שיראו שיש במחשבים הרבה מעבר ל-ICQ. הילדים שלי הם ילדים רגילים, כמו כל הילדים בעולם. אז ה-ICQ זה דבר ראשון, אני לא יכולה להתחרות. היום אני יכולה לומר לך שבחלק הזה יש לי משפחה קצת שונה. א', היו כמה דברים משותפים. זה היה צריך להיות סודי, חתמנו על סודיות. היה אסור לכם לספר לאף אחד שאתם... אסור לספר. קח ילד בן 10, ילדה בת 15, תן לה את החוויה הזו בבית. ממש שליחי המוסד. ואסור לספר. דבר שני, היינו אמורים לחקור ולגלות דברים ביחד. זה... אז היו התאספויות כל פעם כדי לבדוק? היו התאספויות. אני רוצה שנייה ללכת לתמונה הזאת. פגשתם את ביל גייטס, זה היה לפני משהו כמו שבועיים, שלושה. כן. בניו יורק, עם לימוזינות ומלונות פאר, ערכו אתכם שם. כמה כיף זה היה? זה היה כיף מאוד, אבל זה לא היה עיקר התהליך. זה היה סיום התהליך, זאת אומרת, זה הקצפת. פגשנו אותו, הוא הודע לנו באופן אישי למשפחות שהיו שם. גם בלמר פנה אלינו ישירות והוא אמר, יש לנו שלוחה בחיפה ושלוחה בהרצליה, ואז אני המשכתי ואמרתי, ומה קורה עם השלוחה בנגב? אז הוא אמר, אנחנו מוכנים לשלוחה בנגב בתנאי שתאכלסו אותו. אז אני מביאה... אז גם היה חזון הציונות שם במייקרוסופט. אני רוצה לשאול אותך, הרי תמיד אומרים לנו כל פעם שיוצאת תוכנת ווינדוס חדשה, הפעם אין תקלות, אין באגים. והפעם? אני לא יכולה לומר לך שלא היו תקלות, לא היו באגים, אני לא יודעת. אני לא בדיוק האיש תוכנה ולא האיש שפיתח. אני יכולה רק לומר לך שהיה לי קשה לגלות את מה שיש בווינדוס ויסטה. כי אני הלכתי, תראה, אני בכל אופן בגילי עברתי גם את ה-95, 98, 2000. אז בדרך כלל זה היה עיצובים. חלו בחשבוניה, זה היה הראשון. כן, או בחשבוניה או בזה. והעיצובים היו שונים, וחיפשתי עיצוב שונה.
ובעצם לקח לי זמן לגלות, כי מה ששונה בווינדוס ויסטה, זה שהיא מכילה בתוכה הרבה טוב, אופציות. טוב, ממש הפכת להיות סוכנת מכירות של התוכנה. לא, ממש לא סוכנת מכירות. אבל אני חושב שבסופו של דבר כולנו נאלץ להכיר את התוכנה הזאת, אם ירצה או אם לא, אין מה לעשות. כן. כמעט משפחת נעמני, תודה רבה שהגעתם אלינו. תודה רבה. ועצות, מי שרוצה לדעת, בבקשה, אימיילים, ייתנו לכם טיפים. מדיה. תודה רבה. מה הכי אהבנו. סיוון, אנחנו עוברים אלייך.